תודה לך עולם, תודה שהבאת אותי לכאן, לסיר הזה המבעבע, המעלה עשן, על הדרכים הנכונות שהולכת אותי ולא בחרתי, על ים האהבה ששפכת בי וכמעט טבעתי. תודה לך עולם, תודה שהבאת אותי לכאן, על שהתחת בפניי את האמת ואת הזמן, על הקוצים שזרעת לרגליי ובזכותם נשמרתי, על עמודי האש במעבריי ובכל זאת עברתי, אבל פגשתי קרן חום ממיסרים של קרח, הערה של חסד ואור בליל ירח. יש טוב אחד שמסתתר בעמק הכזב. תודה לך עולם שסיפרת לי עליו. נכדתנו האהובה, לכל אדם יש שביל כמצוות הרמב"ם, יש להלך בשביל הלהב שהוא דרך האמצע. כשביליסטים ותיקים אנחנו הולכים, טועים, נופלים ושוב חוזרים, תמיד אל שביל הזהב. אנחנו מאחלים לך שיתקיים בך הפסוק, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. אוהבים אותך מאוד, סבא וסבתא. תודה לך עולם, תודה שהבאת אותי לכאן, אל ארץ נוטפת דם ואש ותמרות עשן, על אנשי המעלה שהצבת בדרכי הפתלתלה, ועל הגורל שכתבת לי עוד בהתחלה. נומקה היקרה, חגיגת הבת מצווה היא חגיגה משמעותית. זהו גיל בו את עוברת מהילדות אל עול האחריות. סתם כפרה, שיהיה לך בכיף, פורים מגיע בדיוק בזמן כדי לאחל לך מזל טוב, שיהיה יום הולדת שמח, מחכה כבר לחגוג ולרקוד בבת מצווה שלך, ושמח, אוהב וגאה בך. ביי. אבל פגשתי קרן חום במספרים של קרח, הערה של חסד ואור בליל ירח. יש טוב אחד שמסתתר בעמק הכזב. תודה לך עולם שסיפרת לי עליו, שלא ייבשת. בואנה, שמעת? לנועם יש כבר בת מצווה וצריך להכין לה סרטון. מה אתה אומר? בת מצווה? כן. בת מצווה ראשונה במשפחת לנדה, וואו. אז מה יש לכם להגיד על נועם, ילדים? היא יפה ומוכשרת, אוהבת לעזור להורים שלה. בקיצור, היא טובת לב. לא, היא יכולה לעשות הכל. היא תמיכית מוכשרת והיא חברה טובה. והיא מסודרת. והיא חברה טובה. והיא יפה. בדודה טובה. מה, אין לה שום חסרונות? יש לה חיסרון אחד שהיא בת. חיסרון שני, היא מבריזה מהרבה מפגשים משפחתיים של משפחת לן. מזל טוב נועם, אוהבים אותך. בת מצווה טובה. והנחת להן לזרום, ועכשיו אין אגם ילדות מקלט מהתהום. תודה לך עולם על החושך, על הסיכוי שהתבהר, ועל טיפה קטנה של אושר שכבר חשבתי לוותר, אבל פגשתי קרן חום. מזל טוב גם מכל החיות של המובייל, אוהבים אותך בקטע אחר. ממיסרים של קרח, הערה של חסד ואור בלב. מזל טוב לנועם! לבת מצווה! שהבת מצווה הכי טובה בארץ!
מזל טוב נועם, אוהבים אותך. יש טוב אחד שמסתתר בעמק הכזב, תודה לך עולם שסיפרת לי עליו. חבר'ה, יש לנו שם את שאולי, אתם מביאים אותו? כן, מביאים אותו. תודה רבה, ורק אם אפשר מים עם קצת סוכרזית בפנים. תודה רבה. שלום לך שאולי, שב בבקשה. תודה רבה, תודה רבה. תשמעו יפה, יש לכם פה. בקיצור, אני אחתוך לדבר לעניין. אני המצאתי אפליקציה, קוראים לה Get Fired. מה זה עושה? לכולם יש סיגריה היום. נכון? אבל לאף אחד אין אש, מה זה עושה? מביא את האש אליך, אתה לוחץ וזה מביא לך אש למשבצת שלך. אבל שאולי, לא הזמנו אותך לדבר על אפליקציה, הזמנו אותך להגיד ברכה לנועם, לכבוד הבת מצווה. מי זה נועם? נועם לנדאו, הילדה המהממת הזאת. מה? קיצור, Get Fired, מה אני מדבר איתה? שאולי, עזוב אותך מ-Get Fired, דבר איתנו, תן לנו ברכה לנועם. אירנה, למה לא אמרת לי שזה ברכה לבת מצווה ואמרת לי שזה סתום תדמית? לא בסדר. אז תלכי להביא את לותר מהגן ונדבר אחר כך. קיצור, מה ברכה לבת מצווה? טוב, מה אני אגיד לך? שתגדלי, בעיקר זה חשוב שלא תישארי בגובה הזה, למה חבל כל החיים נשאר ככה. ושתחצי את הכביש בביתך, ושתצליחי בלימודים, וגם אם לא, אז תמציא אפליקציה אחר כך, זה פותר את כל הבעיות. לי אין בגרות, לדוגמה. ושתתחתני עם ילד מצליח כמו לודר שלי, חמוד. You are the son of papa, yes, baby, yes. חמוד. ושתצליחי. ושיהיה לך בפרום, שתגדלי ותהיי כבר בכיתה י"ב, שתהני, ושיהיה לך כיף הפרם, ושהפרם יהיה בעצם פרמו לחיים שלך, פרומו. וזהו, ומזל טוב שיהיה לך, מה השם רק? נועם. נועם, שיהיה לך מזל טוב. אני כבר מרגיש שאני מתחבר אלייך. תודה רבה שוב. מזל טוב נועם, בכיף. אבל פגשתי קרן חום, ממסערים של קרח, הערה של חסד ואור בליל ירח. נועם היקרה והחמודה, שמעתי שגם לפעמים קוראים לך נעמי או נומי. אני רציתי לאחל לך המון מזל טוב לבת מצווה והרבה אהבה, שתחגגי מלא ושתהני ותבקשי מלא מתנות שוות, וזהו, מזל טוב. יש טוב אחד שמסתתר בעמק הכזב, תודה לך עולם שסיפרת לי עליו, והבאת אותי לך, שהבאת אותי לך, אתה הבאת אותי לך, הבאת אותי לך. קדי, נועם יחמו ומתו ותשלחי לה נשיקה. וואו, ולקפוץ, לקפוץ. יופי. תרימו למעלה. להרים למעלה. תודה לך עולם, תודה שהבאת אותי לכאן, לסיר הזה המבעבע, המעלה עשן, על הדרכים הנכונות שהולכת. 3, 4 עכשיו. נועם, אנחנו מאחלים לך שגם שתמשיכי להיות אחותו בחורה טובה שלנו, וגם שתפסיקי להחליט עלינו, שתמשיכי לאפות לנו חלות טעימות, שתעשי כלים, כביסה, מדיח ואבק, וגם שיהיו לך מלא חברות, וגם שיפסיקו להתקשר אלייך תמיד בערב, וגם שתהני במיוחד בכיתה ו', וגם שתפסיקי לעוף או להיות במזכירות. לנועם, אנחנו מאחלים לך. לא, אנחנו רצינו להגיד לך שאנחנו גם אוהבים אותך וגם אוהבים אותך. על ים האהבה ששפכת בי וכמעט טבעתי,
תודה לך עולם, תודה שהבאת אותי לכאן, על שהטחת בפניי את האמת. נועם, מה מברכים ילדה מבורכת? למה לכוון נערה שצועדת בכיוון הנכון? אז אני רק צופה בך ומשתאה ומאחל לך שכל מה שתעשי, תעשי בשמחה, באהבה, בבריאות ובאושר. ביי. על הקוצים שזרעת לרגליי ובזכותם נשמרתי, על עמודי האש במעבריי ובכל זאת עברתי. מקסימה, מזל טוב מכל הבנות שלי. עכשיו בהומס פלייס, הם בדיוק מאחוריי, ואנחנו הולכים להגיד לך ממש שיהיה לך ברכות ושמחה ואושר כמו השיעור הזה היום. believe me, זה הולך להיות פיצוץ, ואנחנו הולכים איך אומרים את זה? להקדיש לך את הריקוד הבא. wait a minute, רק שנייה אחת. איך אני... פגשתי קרן חום במסערים של קרח, הערה של חסד ואור בליל ירח. יש טוב אחד שמסתתר בעמק הכזב. תודה לך עולם שסיפרת לי עליו. תודה לך עולם, תודה שהבאת אותי לכאן,